10 ימים לאחר הסערה הגדולה, השלג בצפת אמנם נמס כמעט לגמרי, אבל הבעיות מסרבות להיעלם. התושבים ידעו שזה ייקח זמן, אבל לא שיערו שגם היום יהיה מסוכן להסתובב בעיר. נועה שפיגל עם הכתבה. זה לא מה שהשלג שם, זה נהיה קרח. לא רואים, היא גם שקוף. יצאתי מהמשרד, הבאתי החלקה ג'יק על התחת ועל הכתף. עיניכם הרואות, לא צריך להיות קשיש או בעל מוגבלות כדי להתקל גם השבוע במכשולים כאלו ואחרים בצפת. יכולה ללכת אתה על המדרכה? לדרוך? מי יכול לדרוך על דבר כזה? מי שעובר פה עכשיו שובר את הגב שלו, את הידיים, את הרגליים, נשבר כולו לחתיכות. שבוע וחצי לאחר הסופה הגדולה, כל מדינת ישראל טובלת בשמש צדבית, ונראה כאילו המחזות הקשים הם כבר נחלת הסיפורים לנכדים. חוץ מפה, בצפת. כאן זה עדיין לא זיכרונות, זה פשוט ההווה. כמה זמן לא יצאת מהבית? 10 ימים. I cook myself, so everything is קשה, you know, it's difficult. That's all. She cannot go outside and it's a problem. And children also can't come. זה קשה מאוד, זה כל העיר נרסה. כל צפת נרסה. זה מה אתה חושב, זה כל העובדים האלה, הספיקו להם. הם צריכים לעבוד פה 2-3 שנים בשביל ישר את העיר. העיר נחרבה, חבל על הזמן. בתיאום כמעט מושלם, חצי שעה לאחר שהגענו לשכונת כנען, הגיעו גם עובדי העירייה. אבל השמחה על פינוי הכניסה לבניין סוף סוף הייתה מוקדמת. אתם לנקות רק את הזבל, לא קשה לך? לא, אי אפשר. רק עוד זה אבן. אי אפשר לנקות. אוקיי. זה רק עם הטרקטור. היה מה לעשות, עובדים בעירייה, ונותנים שעות בלילה גם, וקשה, יש כלי רכב מסביב. זה לא פשוט. זה לא ירושלים שיש להם כוח אדם יותר מצפת ומשתדלים לעשות ככל שאפשר. כן, אם בימים הראשונים של הסערה כבר הורגש שצפת היא לא ירושלים, גם היום זה מורגש ואפילו יותר מתמיד. מה שנשאר לקוות זה שהשמש ורסיסי האופטימיות של התושבים יעברו גם את המכשול הזה. אנחנו מנפנו את השלג להרבה אחדות, להרבה עזרה הדדית. ומה אתה חושב על כל ההתנהלות הזאת? מה אני חושב שהכל מאלוהים?